למה לפי דעתכם העלו את המחיר של החד פעמי? סתם יש הרבה סיבות. מבחינתי סיבה אחת, להפסיק לזלזל במשהו אפילו חד פעמי. אתה אומר לי הרב, אני אבוא לשירות תורה פעם אחת, מה זה יעזור? אל תזלזל בחד פעמי. פעם אחת התגבר, פעם אחת לא דיברת לשון הרע, פעם אחת! אפילו חד פעמי, שווה הרבה יקיריי. אל תזלזלו. נראה לי, אני מיליונר חבר'ה. תהיה לבד לך.